האזינו השמיים והדברה, זה יום כיפור. השמיים זה הגוף, זה הנשמה. האזינו השמיים. בכיפור רבותיי היינו במעמד של האזינו השמיים, הנשמה האזינה. ממילא רבותיי, אם זה יהיה ככה, אז גם ותשמע הארץ עם רפי, דלך גם הגוף שהוא ארץ, הוא ישמע את מאמר השם. הוא ילך קדימה. ולפי זה גם ראיתי להסביר, כתבתי את זה גם באלון, ראיתי להסביר גם למה בדיוק חג הסוכות בא אחרי יום כיפור. איזה אמיתי זה. אתם יודעים רבותיי, כל מצווה עושים עם עבר מסוים, תפילין על היד, תפילין על הראש, הליכה לבית הכנסת ברגליים, תפילה בפה, שמיעת דברי תורה באוזניים, וכן על זה הדרך. מצווה אחת רבותיי, נכנסים עם כל הגוף לתוך הסוכה. מתי זה אחרי כיפור? גם הגוף מוכן להיכנס ולהשתעבד לקדוש ברוך הוא. אחרי שהיה אזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם רפי, הגוף נכנס כולו לסוכה. ריבונו של העולם, אני איתך. מה זה? גם השמאלנים נכנסו לקואליציה? גם הם. גם הגוף השמאלני הזה שרוצה העולם הזה נכנס פנימה. זה רבותיי צריכים לדעת, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם רפי. אבל דבר אחד מפחיד אותי. מאוד מפחיד אותי. עבר כיפור. אין סליחות. אין המלך המשפט. יש המלך המשפט, יש תבח שמולד. הקדוש ברוך הוא נמצא כל השנה. שכן חושבים שהוא נמצא בזה, ואחרי זה הוא הולך. הוא פה. הקדוש ברוך הוא פה, אח שלי. הוא נשאר, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. הוא אחד, ואין שני. כל הזמן הוא פה. רק מה? נראה כאילו, זהו. עבר כיפור, יאללה, חוזרים למעברה. הלו, הלו, אח שלי. אח שלי, תתעורר. כיפור עבר עכשיו הזמן להוכיח את עצמנו מה באמת עשינו בתפילה. האם התפילה הייתה באמת מבפנים? או שחרטטנו את עצמנו? אותו אי אפשר חרטט, חרטטנו את עצמנו. אני רוצה למשוך את זה קדימה. יש פסוק בפרשת שבוע. צור ילדך תשי, ותשכח אל מחולליך. מה זה? מה זה הפסוק הזה? אומר המגיד מדובנה, עליו השלום רבי יעקב קרן, זכותו יגן עלינו. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? פעם היה בן אדם אחד עשיר, גדול, בממדים עצומים. היה נותן לצ'ק, הבנק היה חוזר. מכירים את אלה? יש כאלה, אתה נותן צ'ק, הצ'ק חוזר, הוא הבנק היה חוזר. הבנק היה אומר, בואי נה, אין לי, זה משוגע זה, אין לי. של כמה כסף? מלא כסף. הבנק תתקע, אבל שמע, אני לא יכול לעמוד בזה, אני לא יכול לעמוד עם הבן אדם הזה, זה משוגע. בקיצור רבותיי, אבל אתם יודעים, מה אתה, בן אדם חס ושלום יכול להתגאות? פתאום חס ושלום שבחו יכול להפוך את הגלגל. מסכן בר מינה נתהפך עליו הגלגל, ולאט לאט הלך ונפל. אבל, אתם יודעים, יש כאלה, צריך לדעת גם ליפול. יש בן אדם, שבן אדם לומד קראטה, הוא לומד גם איך נופלים. נתנו לך בעיטה, תלמד ליפול נכון, שלא תרסק את כל העצמות. נפילה רכה, אופ, קם. מי שלא יודע ליפול נפילה אחת מת. צריך לדעת ליפול. גם בעבודת השם צריך לדעת איך נופלים. גם אם אתה נופל, תלמד נפילה רכה, לדעת איך לקום ממנה. גם בן אדם שהיה עשיר, צריך לדעת שהוא נופל, הלו. תשחרר חגורות. תשחרר את החגורות. תתחיל להדק חגורות, סליחה. תצמצם יותר. אל תתחיל לחיות לי עם הלוואות. אנשים אין להם כסף, הוא חושב שהוא עשיר כמו פעם. אל תדאג, אני אחזיר. מה זה אל תדאג? על מי אתה סומך? על ניסים? אסור לך לסמוך על הנס. אל תחיה עם מה שאין לך. בחיים שלך, זה כלל ברזל. אל תחיה עם מה שאין לך. יש לך, תקנה. אין לך, אל תקנה. כך לימדו אותנו ההורים שלנו שהיינו ילדים, וכך חיינו. כך אנחנו חיים. יש לי, קונה. אין לי, לא קונה. לא מתחייב על כלום, כי אני לא יודע מה יהיה. אז על מה אני מתחייב? אני משוגע? זה אבל לא היה חכם. אמר, אני אסתדר. לקח הלוואה מזה 50,000, מזה 100,000, מזה 200,000. וכולם מלווינו, יודעים שהוא היה עשיר גדול, מה אכפת להם? 200, 300, 500, 700. הבן אדם נהיה, לא רק שאין לו כסף, בעל חוב, מפה עד אחר כך. לא יכול להוציא את האף בחוץ. יום אחד, מה חבר שלו בא לבקר אותו. שלום, אח שלי, מה שלומך? כן. ברוך השם. מה נשמע? מה איתך? מה יש לך? מה יש לי? אח שלי, תזכור אותי. מה זה יזכור אותך? אתה מפגר? מה יזכור אותך? לא, תזכור אותי טוב, למה אני, אתה יודע, הולך לשים חבל. מה אתה הולך? לשים חבל, למה יש לך כביסה? לא, לא, אני הכביסה. אני הולך להיות, להתנדנד ברוח. מדוע תדבר כאחד הנבלים? תגיד, אתה מטומטם? מה, כסף? לא, כסף? אתה בניסיון שלי? למה אתה יודע מה אני עובר? מה אתה בבית המוח? מה אתה דן אותי שלא במקומי? אל תדין חבר אחד שתגיע למקומו. לא חס ושלום, שנגיע למקומך. אבל מה קרה?
כסף בא, כסף הולך. כסף בא, כסף הולך. שב פה, תראה מי בא ומי הולך. שב. פותח את הדלת. מה עם ה$30,000 שלי? מה שמך? אם עד מחרן אני שוחט אותך. סוגר את הדלת. מה עם ה$70,000 שלי? מה עם ה$80,000? מה עם... תוך 10 דקות 30 איש. אמר לו, תגיד לי, אתה יכול לחיות ככה? אני לא. אמר לו, אתה צודק. אתה צודק, אח שלי, אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא יודע מה להגיד לך. תן לי לחשוב. הוא היה חכם מאוד. אח שלי, יש לי בשבילך עצה. אמר לו, אדוני, מי מחר? מי דופק לך בדלת, רוצה כסף? תעשה לו ככה. תתחיל לירוק על הזקן, תיפול על הרצפה. אנשים, דח מוחו. תגידו, זה הלך לו השכת. מי יבוא לבקש לך כסף? יברחו, נכון? אמר לו, אח שלי, איזה עצה כפרה עליך. תודה רבה, השם יברך אותך. תדע לך, בזכותך אני לא שם חבל. רבותיי, הראשון שדופק לו בדלת, הוא... עכשיו, לפני שהוא בא, שבא מישהו, התחיל להתאמן, עומד ליד המראה, עושה פרצופים, עושה זה, שיצא טוב בסרט עצמו, שיצא טוב. כל רגע הוא מתאמן, פתאום מישהו נכנס, הוא יוצא לו, אמר לי, מה קרה לך? השתגע. זה בא, זה הולך, כולם רואים שהוא השתגע, כל העיר כולם יודעים, ראובן דח מוחו. אמרו, מסכן, לא מספיק, הלך הכסף, הלך לו גם המוח שלו, הבן אדם, כולם... מי יבוא עכשיו בקס כסף במשוגע? הוא יושב בבית, אוכל תמרים, אוכל תהנים, מבסוט מהחיים, אין חובות, אין כאן חובות, אין כאן נדרים, אין כאן קונמות, אין כאן חרמות, עשה ביטול מוחלט. יושב בבית, מבסוט מצידו שישרף העולם. מה אכפת לו להיות משוגע? יוצא הרחוב כולם בדרום. בבית הוא נורמלי. אחרי שנה, שכולם שכחו כבר מהכסף שלהם, והוא כבר נרגע מהחובות, מי דופק בדלת? חבר שלו, דוד, זה שנתן לו את ההצעה. אהלן רובן, כפר עליך, מה שלומך? אתה זוכר שאתה חייב לי $20,000, כן? עושה לו את הפרצופים, אומר לו, מה שמך? אני לימדתי אותך את זה, אתה בא עם זה עליי? אתה לא מתבייש? אני לימדתי אותך את זה, מה אתה עושה לי את זה? אומר המגיד מדוב לזה המשל, והמשל מובל מאליו. אומר מה? צור ילדך, השם נתן לאדם, רבותיי, דבר שנקרא שכחה. שכחה זה מתנה, מי שלא יודע. אוי ואבוי אם הבן אדם לא היה שוכח. אתם יודעים, תמיד שברבינה של בן אדם צרה שלא תבוא ולא תהיה, מה אומרים לו? אח שלי, הרופא הכי טוב בעולם זה הזמן. מה זה זמן? למה הזמן רופא? זמן רופא? כי יש לזמן קטע שלאט לאט אתה שוכח מה היה, ואתה מתרגל למצב, והכל עובר. חס ושלום, רבותיי, תארו לעצמכם שמישהו חס ושלום שלא יבוא ולא יהיה. לא עלינו ולא אף אחד בישראל. בר מינן נפטר אבא שלו. בר מינן הבן שלו. הוא באותו רגע איך מרגיש? הוא יכול למות. הוא יכול לאכול. הוא יכול לשתות. הוא יכול לשמוע מוזיקה. מעניין אותו משהו מהעולם. אין לו חיים. הוא רואה את היום, שמש, הוא רואה את השחורה. הכל בשבילו שחור. למחרת הוא כבר יכול לאכול. שימו לב, החלט לאט הוא מתאושש. עובר זמן, אחרי שנה, חז"ל אומרים, חובה על המת שישתכח מן הלב אחרי 12 חודש. שנאמר, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. נגמר. המת משתכח מן הלב. מה זה משתכח? לא שאתה שוכח איך הוא היה קיים. אתה נרגעת. אתה כבר השלמת עם המציאות. רבותיי, ידעו לכם. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מתנה, שכחה שישכח את הצרות שלו. אדם הפסיד הרבה כסף. אדם קרא איזה דבר נורא. השכחה מצילה אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, צור ילדך תשי, אני נתתי לך שכחה בשביל מה? שתשכח את הצרות שלך. אבל ותשכח אל מחולליך. על מי אתה בא עם זה? עליי? את מי אתה שוכח? אותי? רבותיי, אנחנו שוכחים את הבורא. ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. רבותיי, יום כיפור עבר. אבל הקדוש ברוך הוא נשאר, אף על פי שאביכם מת אלוהיו קיים. רבותיי, לא לשכוח. גם אם עבר כיפור, הקדוש ברוך הוא פה. הקדוש ברוך הוא מחכה לראות. אדוני משמיים משקיף לראות היש משכיל דורש את אלוהים. לראות יש משכיל כזה. יש כזה משכיל, לא משכיל שלומד השכלה גבוהה. משכיל שמבין שההשכלה הכי גבוהה זה השכל וידוע אותי. הלו, יש מישהו שמחפש אותי? יש מישהו דורש השם? אבותיי, להיות בכלל דורשי השם, לחפש את הקדוש ברוך הוא.